שלום, כאן סיגלית מחברת סיגליל, ואני מאוד שמחה לפגוש אתכם ושמצאתם זמן והתפניתם בכל העיסוקים לקראת החג הגדול, פסח. אני רוצה להמליץ לכם על חופשה בחול המועד פסח. חופשה כזאת שתוכלו לבוא עם כל המשפחה והילדים ותחזרו ממנה גם עם תחושה שבאמת הייתם בחופש ולא מותשים שצריך עכשיו לצאת לנופש. אהבה נשאר אני אומר, אהבה אני שומע, אהבה אני נותן, אהבה. ההמלצה שלי היא להגיע למושב לימן בגליל המערבי. מושב ממוקם בצורה מאוד מרכזית, 5 דקות מהים, 5 דקות מנהריה. בטווח של 10 דקות לכל כיוון יש הרבה מאוד אטרקציות כמו רכיבה על סוסים, מועדון צלילה ושייט, מסלולי טיול. יתרון נוסף של מושב לימן חוץ מזה שהוא ממוקם בצורה מרכזית זה אפשרויות הלינה הרבות שיש במושב. מתוך היכרות אישית שלי עם מרבית האנשים שעוסקים בצימרים, הם כולם מאוד מטפחים ומשקיעים את הצימר, ככה שמה שאתה רואה באתר זה גם מה שתקבל, לא תהיה לך הפתעה כשתגיע ותתאכזב. חוץ מזה שהאוכלוסייה במושב היא אוכלוסייה צעירה, יש הרבה מאוד גני שעשועים במושב, יש בית כנסת למי שזקוק, בית כנסת פעיל, יש צרכניה ואפשרות לרכוש מזון, יש מסעדה, יש אפילו משתלה מאוד מטופחת. בכל המועד פסח ניתן למצוא טיולים שמקיימים פה, טיולי משפחות שמקיימים באזור במרחק ממש קצר של נסיעה קצרה, ואני ממליצה להיכנס לעמוד הבית שלנו ולמצוא קישורים לטיולים, לכל האטרקציות באזור וללינה, כאשר באמת זה נותן לכם אפשרות להגיע לפה עם הילדים, גם לנוח, גם להיות פעילים, יותר טוב אפילו מאשר בעיר. הילדים יכולים ללכת לבד לגן שעשועים ולתת לכם את זמן המנוחה שלכם. תתעוררו בבוקר עם כל הציפורים, ואפשר לעשות טיול רגלי לאורך הטיילת. באמת האפשרויות הן אינסופיות. בהמשך הסרטון תוכלו לצפות ולהתרשם קצת מהחן של המושב, ואני מזמינה אתכם ואשמח מאוד לפגוש אתכם פה. אז להתראות וחג שמח ופסח כשר.